שיש יהודי אחד מקיבוץ סעד שבעצם ארגן את כל המבצע הזה, קראו לו אריה קרול, איש יקר. דבר נוסף שמאוד מאוד, פשוט ברית המועצות, הם מאוד מאוד באמת יעילים, כלומר זה לא היה צריך לחפש בית מלון או משהו כזה, פשוט הביאו אותך ובחרו, הוא חי את בית המילון, הכל היה בית המלון, בחרו עבורנו את בית המלון והובילו אותנו לשם, כלומר לא היה שום בעיה. קפה היה גרוע, כי מה שהם עשו בעצם זה שהם אמנם השתמשו במכונות אספרסו, אבל השתמשו כמה פעמים באותו קפה. כן, הסיפור שלי הוא מעניין, כיוון שאנחנו לא עסקנו באימפורט, עסקנו באקספורט. כלומר, עסקנו בלהוציא דברים, נסענו בתקופה בדיוק בין ככה שני משפטי לנינגרד. המשפט הראשון של לנינגרד היה שכמה קבוצה של יהודים ניסו לחטוף מטוס כדי לעלות לארץ. אז זה היה משפט. והיו כמה אנשים שישבו בתוך המשפט הזה והצליחו להוציא מהמשפט מיקרופילמים. כי כמובן במערב כי ברית המועצות לא הייתה מעוניינת להוציא למערב את מה שבדיוק היה שם במשפט. ואנחנו היינו אמורים לפגוש איזה יהודי בשם ויקטור פוסקי, שבעצם היה לו את המסמכים האלה, את המיקרופילמים האלה. כדי לפגוש אותו, אז זה ממש ככה לקוח ישר מסרט לג'יימס בונד. היינו אמורים לנסוע ברכבת התחתית, שאגב נפלאה, אחד המקומות היפים יותר במוסקבה זה הרכבת התחתית. והיינו אמורים לרדת ממש בדקה האחרונה של איזושהי תחנה, להסתובב, לקחת מונית, לקחת עוד רכבת תחתית וכולי וכולי, זה 10 פעמים, עד שהיינו פוגשים את האיש הזה, ואז הלכנו עם המסמכים האלה לשגרירות ההולנדית, שאז ייצגה את האינטרסים של ישראל בברית המועצות, וככה דברים יצאו החוצה. זה הסיפור. עוד מישהו, ככה הפורום הזה רוצה להוסיף משהו לגבי תובנות, מחשבות שעלו? ברור שיש מספר דמויות שלא נוכחות כאן, למשל רוסים או יהודים שעלו מברית המועצות. יופי, ברוך הבא. אוקיי, יפה. אבל כשהתחלנו לדבר על הערב הזה, היו אנשים שאמרו, למה לא תזמינו את שרנסקי ואת יולי אדלשטיין ואת עידה נודל? למה? אם טעינו אז טעינו, אבל אני לא חושבת שטעינו, כי באמת כבודם במקומו מונח, הם חלק מגיבורי ההיסטוריה היהודית של המאה ה-20, בוודאי. אבל אני שמחה שהחלטנו לתת הזדמנות לעצמנו לדבר. אחת השאלות ששאלנו זה איך הנסיעות האלה השפיעו עלינו, על עיצוב הזהות היהודית והציונית שלנו, ובעקבות הנסיעות, לפחות אנחנו עלינו ארצה, לפחות לחלק מהשנה, רוב השנה בעצם, במקרה של פנחס הוא הקדים את עלייתו בעקבות הנסיעה. במקרה שלי תכננתי בלאו הכי לעלות ועליתי, אבל הנסיעות האלה באמת השפיעו עלינו באופן מאוד עמוק. מותר לי סיפור אחד? אני באמת לא... אוקיי, סיפור אחד. יכול להיות שהרוסים יעילים, אבל הפרויקט של נתיב, בהתחלה לפחות